עידן! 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 זה לוולוג, אתה לא רוצה להיות בוולוג? אז מה קורה חברים? כאן גל שווקה, ואני מתחיל לעשות וולוגים! עידן! עידן! טוב, עידן לא עונה לי. עידן זה אח שלי הקטן. היום אנחנו הולכים להתאמן ביחד, אנחנו הולכים להפעיל את השרירים שלנו, אנחנו הולכים לתת... לתת פאפים! אנחנו הולכים היום להתאמן, אנחנו הולכים להרים משקלים, אנחנו חזקים. טוב, אז הולכים להתאמן. פאפ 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 פאפ! אני סוס! אני חיה! היום אני הולך להתאמן, היום אני הולך להיות חזק. אני חיה חזק, אני חזק אני. סקווט, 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 סקווט! סקווט! בקיצור, היום אנחנו הולכים להתאמן ביחד, היום אנחנו הולכים לעשות... היום הולכים הלו! הלו! גל שווקה מתחיל לעשות ולוגים! הלו! הלו! כן, היי, היי, גל שווקה מתחיל לעשות ולוגים, בואו לעניינים, בואו איתי למסיבה, בואו, בואו, כן, כן. יאללה ביי! עידן! גל שווקה מתחיל לעשות ולוגים! גבת, איפה יש מים? איפה יש בקבוק בבית הזה? בקבוק, בקבוק, בקבוק. אין בקבוק. חברים, לפני אימון, חשוב מאוד לאכול קציצות. חשוב מאוד לאכול קציצות. בעורב, זה עוזר לה... זה מאמן טוב לוולוגים. אתה לא יודע אפילו שיש ולוג ואתה זורם על ולוג. עומר, אתה מתרגש שאנחנו עושים ולוג אימון היום? אני מאוד מתרגש. באמת? ברמה של סלדות אחורה, אחי. יאללה, נו. מה הלוז? התחלתי להזריק לגל סטרואידים, אמרתי לו שיש קצת סייד אפקט. איך? טוב, אז אני שאלתי את גל איזה מוזיקה הוא אוהב לשמוע בזמן שהוא עושה סקס. אמר לי, מטל, אחי, למה? אמרתי לו, כי אני הולך לזיין אותך כל כך חזק, הנה, תראו איך הוא מתחמם. עוד אחד! עוד אחד! הברך כמעט עד הרצפה, כבץ בטן! כמה אני? שבע? כן. לאט, כבץ בטן, תנראה כמו נקניקיה, כבץ את הבטן! אין! זה עשר. אה! מרפקים צמודים. אה! אה! יומו, עומר. עלה! כמה אני? חמש, שש, שבע, תן, שמונה, עוד שתיים. אה! תשע, תן! אה! עשר. אה! תגיד למה שאתה הולך לעשות, קרא פרפר. אתה שוכב על הגב, ידיים מעל בטח הזה, פותח את הידיים. בא מתחת 90 מעלות, וסוג יאיר בצורה כזו. שים לב שאתה שומר על מרפקים לא נעולים, קצת כפופים, אבל לא משנה. עומר, אני אהיה סוס? תהיה סוס. עומר, אני אהיה סוס? אתה תהיה חיה. אני חיה! על גדר נקניקיה צפה במים, ככה אני קורא למתאמנים שלי. שים שניים כמו צקקיות צפות במים, ככה הם נראים, שימו. גאהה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 
מוכן? שימו לב, זה חלק מעניין, שימו לב. שלוש, שתיים, אחת, ותחזיק. טיפה יותר אחורה? מעולה, תחזיק שם. ספר לי. עומר. עברו 10 שניות. 5. 6. 7. עד למטה, ליישר את המרפק. 8. 9. אחד אחרון. סווינג. ידיים באוויר, אצבעות בפוים. ענפות רגליים. אני שונא את השיר הזה. מה עכשיו? ענפות רגליים, עולות יורדות. להוריד לאט! ראש באוויר! חלק גופיליון באוויר! להוריד לאט! תורים! I like it, Kudji.
שומה אחי, זה המתיחות הכי טובות שעשו לי בחיים. זה שליש. וואו, זה טוב זה אחי. לא אומר, ביי אחי. ביי אח. בראשון בשתיים, כן? מה קורה חברים, אתם רוצים עוד סרטונים, אל תשכחו לעשות סאבסקרייב, להפעיל את הפעמון, לעשות לייקים ולהגיב על כל התגובות. מי שאהב את האימון שיגיב, עומר יוסף, אוהב חומוס. אוהב חומוס! ביי עומר! תקרא לי גנב כי אני מת לפרוץ, ואם אתה מחפש אותי אתה לא יכול למצוא, אני צד החלומות שלי, אני...